חוץ מהדיירות החדשות של האח, אתם הולכים להכיר ולדבר בקרוב על עוד שלל מתמודדי ריאליטי חדשים. וואו, I can't wait, I'm waiting for it, seriously. נתחיל מהאמזונס, שמחכה לתורה ושוכבת לה כבר לא מעט זמן על המדפים של קשת, בהמתנה להישרדות שתיגמר כבר. המשחק מתחיל עכשיו. כמו שמקובל בריאליטי בזמן האחרון, גם האמזונס תכלול קאסט מעורב של אלמונים, מפורסמים ומפורסמים בערך. על זה נאמר. תודה. תוכלו למצוא שם את הדוגמנית לי לוי, נערת ישראל לשעבר דורון מטלון, הדוגמנית החרדית בת ישיב, והזמרת מיטל דרזון. לי חגגה לפני שבועיים יום הולדת, והגיעו לברך אותה כמה מהחברים החדשים שהיו איתה בתוכנית. ביניהם נמצאת גם הדוגמנית המתחילה שחר כספי מתל אביב, שבזמן הצילומים התחברה מאוד עם לי ודורון, ומסתובבת איתן לאחרונה לא מעט. צור! עוד ריאליטי שיחזור לכבוש לנו את המסך הוא המרוץ למיליון. לא אמיתי, וואו. כבר סיפרנו לכם שצילומי העונה החלו בנובמבר, כשחשפנו לכם וידאו ראשון מהמשימה שנערכה עוד כאן בארץ. בין הזוגות שבקרוב ירוצו לכם על המסך, יהיה אפשר למצוא את הדוגמן והשחקן אדריאנו חאובל, ובת הזוג שלו, הדוגמנית מונדה קנצפולסקי. למי שאדריאנו נראה לו מוכר אבל לא מצליח להיזכר, אנחנו נעזור. הוא השתתף בכמה פרסומות, וגם ניסה לפתות את אגם רוטברג בסדרה אלופה 3. צמד נוסף שירוץ למיליון הוא זוג ידידים, שון כהן וקים וייס. הוא מתעסק בנדלן, והיא סטודנטית בבין תחומי. ועוד צמד מורכב מאבא ובן, גל ועמית רז. עמית היה המנהל של קבוצת גליל עליון בכדורסל, בתקופה בה לקחה שתי אליפויות ממכבי תל אביב. וכשהוא עזב לתפקיד אחר, הבן רז ירש ממנו את התפקיד. כמו שאפשר לראות, השניים אוהבים מאוד את המצלמה, ורוב הסיכויים שהם יהיו אחראים על הקטעים היותר מצחיקים של העונה. אלו כמובן רק חלק קטן מהמתמודדים, ואנחנו נמשיך לעדכן.